היי, כמה עוד? למה מלכתחילה? יצאתי גבר בכוס, אמא של המנילה הזאת! די! חתינותיי, אני רוצה הביתה. יש הרבה אכזבות, הרבה מאוד תקוות, יש הרבה כישלונות והרבה הצלחות, יש הרבה מריבות והרבה נקמות, הרבה השלמות, לחיזות ידיים וסליחות, רק אתה יודע איך, רק אתה יודע למה, זה הזמן שלך לומר מי נגד מי וכמה, אתה יודע מה טוב, יודע לחשוב, אין ממה לפחד, אתה חייב להשתחרר לעזוב. יש הרבה בקשות, הרבה ציפיות, הרבה שאלות, ואין לך את כל התשובות. יש הרבה מטרות והרבה כוונות, הרבה פגיעות, הצעות, יותר מדי חששות. זה נראה לך אבוד ושאין לך סיכוי שאותה אהבה תבוא לך בשינוי וביטוי. שימו לב מה אפשר להגיד ומי יודע מה צופן העתיד. מי? חושב אחרת, תמונה גדולה תמיד נמצאת מחוץ למסגרת. לך על זה, תאמר את מה שיש לך בכל. אל תפחד להיות ראש גדול. אל תפחד, תאמר אני חושב אחרת, תמונה גדולה תמיד נמצאת מחוץ למסגרת. לך על זה, תאמר את מה שיש לך בכל. אל תפחד להיות ראש גדול. אל תפחד להיות ראש גדול. בואי נרוץ רחוק, תני לי רק כמה דקות להיזכר במקומות שאז היינו ילדים. לא פחדנו סתם לחיות בלי ימין וסצרות, בלי לתלות את התקוות כמו כביסה על חבלים, כמו איזה שני משוגעים בחוף. שמרנו רגעים בלב, שתינו את הנוף, ואת היית יפה כמו פרח שאסור היה לקטוף. רציתי רק לקטוף אותך, רציתי לקטוף כמו איזה שני משוגעים בחוף. שמרנו רגעים בלב, שתינו את הנוף, ואת היית יפה כמו פרח שאסור היה לקטוף. רציתי רק לקטוף אותך, רציתי לקטוף כמו איזה שני משוגעים. בואי נרוץ רחוק ברגליים יחפות, מזיכרונות ואכזבות שאז רחוק
רצינו לשחרר, כמעט ויתרנו על עצמנו, נברח רחוק מהשגרה כמו אז שהסתפקנו באושר הפשוט, כמו איזה שני משוגעים בחוף. שמרנו רגעים בלב, שתינו תנוף, ואת היית יפה כמו פרח שאסור היה לקטוף. רציתי רק לקטוף אותך, רציתי לקטוף, כמו איזה שני משוגעים בחוף. שמרנו רגעים בלב, שתינו תנוף, ואת היית יפה כמו פרח שאסור היה לקטוף. רציתי רק לקטוף אותך, רציתי לקטוף, כמו איזה שני משוגעים. כמו איזה שני משוגעים בחוף. שמרנו רגעים בלב, שתינו תנוף, ואת היית יפה כמו פרח שאסור היה לקטוף. רציתי רק לקטוף אותך, רציתי לקטוף, כמו איזה שני משוגעים. You already know who it is. I ain't gotta tell you who it is. But you know, I'm with Noah Killer. No plane, you deal with the bullshit, and I'm in my own lane. Baby girl, what you doing? You sure that you okay? Hey, you forgot, I don't play. Hey, don't call me Romeo, you see I'm on the floor. I'm the flyest, I'm the highest, and give me some more. Baby girl, I got the swag, I know that you know you want me so bad. Uh-oh, she's back. Say what? Do it with class. You already know who it is. It's the funk on the track. Nah, and I'ma bring it right back. Cha. And the way she looking, you know I'ma get her, get her. I'ma make her fall in love with a letter, letter. Me and you together. Baby girl, no, I kill her. You can do it better. מקושקש מהסטייל החדש. Yeah.
stop playing like that. Oh,
דתי היה ממש טוב, חיילים התלהבו, נערכנו כמו שצריך. דתי. שיהיה לכם בהצלחה במשחקים, אוהבים ומתגעגעים. בהצלחה! בהצלחה לילים! אוהבים אותך, תצליחי! בהצלחה במשחק, חיים שלי. נשיקות! נשיקות לננה. שתצליחי במבחן ושתעברי אותו. וכל החיילים. Love you! On est très fiers de toi, Sarah. Continue de nous impressionner. Game Bach Meod. Salut, Sarbavé. Béat Lachel, le collègue à la Dim, la Chayalim, Béat Lachel, Eli, Véley Tamar, Tatlichou, Tisnou Barit Pavé. בהצלחה לכל החיילים. לא, אמא, אני לא סיימתי. בהצלחה לכולם. שיהיה קל, שזה יבוא בשלום. בהצלחה לכולם על סיום מסלול. אמא, אני לא סיימתי. תמשיך. אבל תעשי ככה. כן. בהצלחה לכל הילדים ולחיילים, ובהצלחה לאילי ואיתמר. אוהבים אתכם מאוד מאוד מאוד, נשיקות וניפגש. בהצלחה למתים האלה, ותשנו על העיניים, ביי לכם נשיקות. לדודו בני היקר, לפני 11 חודשים עלית על המדים והפכת אותנו להורים גאים. אוהבים אותך מאוד. כל בוקר אנו מתפללים מהאל שישמור עליך, ולך ייתן כוחות לדרך של הצלחה. ואנו אוהבים אותך מאוד מאוד, שלך בהצלחה לסיום המסלול. לכל פלוגת אורי כאן, רציתי לאחל לכם שבוע מסכם, מענה, ושיהיה לכם קל, וכל הכבוד לכם על מה שאתם עושים. אני כמובן אבא של דין, בובי וולוצקי, וכמובן לך דין האהובה, ולכולכם בהצלחה. תודה. גבי, הילדה מוצלחת שלי. היום כבשת עוד יד בדרכך. עצבת מטרות ועמדת בהם. שיהיו דרכך שלום וחוכמה, שהבילו אותך לעתיד טוב וחיים מאושרים. ילדתי גבעתי. אוהבת אותך המון, אמא. איחולים וברכות לכל החיילים שלנו. סוכל היקרה, מאחרת לך המון המון הצלחה במסכם שלך ובקבלת סיכת לוחם. תפציא צי את ניבוש לך ולפלוגת אוריקן. אופתח המון, בהצלחה. לוחמי פלוגת אוריקן, גיוס מרץ 2017. דין אהובה שלנו. טרם שבוע מסכם ורגע לפני סיום מסלול והענקת סיכת לוחם. אתם גאווה לחברה הישראלית. רוח ההתנדבות, התרומה, העשייה, האמונה בדרך, האומץ והדבקות במשימה. אינכם מהותיים, משמעותיים, וזה מה שחשוב בעצם במסע החיים. בימים הקרובים, גם אם קשה, עייפים, העלייה תלולה, המדרון חלקלק, זכרו תמיד את המשפחה והחברים, האוהבים, המצדיעים לכם, כולנו ממרחקים. את הגאווה של המשפחה. גנדך נועה. את לוחמת שלנו. אנחנו אוהבים אותו תכנוע. עד מתי? עד מתי, נועה?
שלום, אנחנו ממשפחה של נתנאל אהרונוב. אז לכל החברים, רוצים לברך אתכם על סיום המסלול, תצליחו ותכבשו כל יעד. ומאחלים לכם את כל הטוב שבעולם, ואוהבים אתכם, ושתצליחו, ושתסיימו לא רק את המסלול, עוד הרבה הרבה דרכים טובות בצה"ל. שבעזרת השם נראה כל אחד ואחת מכם קצינים וקצינות בצבא הגנה לישראל. אמן. ושלכם דרך צלחה. אמן. ושתצליחו בכל מעשה ידיכם. אמן, אוהבים אתכם. אוהבים. קלה דונה, יפה שלי, תסיים את המסלול, אתה מלכה, קשרת מהמם. מלכה. יקרבית, כמעט כמוני. ווו! כולם, אני רוצה לאחל לגדוד לוי הבקעה המון המון הצלחה לסיום המסלול שלכם, לילדה האלופה של ליז, יפרח, ולכל חייל וחיילת שאני מאוד מאוד אוהב אתכם, ויש איתנו נמצאת פה אתי, אמא שלי, שתמשיך. ליזי יפרח, כל הכבוד ליזי שלי, ממש לביאה. ולכולם, לכל החיילים ולכל החיילות, כל הכבוד. יישר כוח, כולכם לביאים ולביאות. והנה, החתן המאושר. ליזה, מזל טוב לסיום המסלול. הרבה הצלחה לכל החיילים, גאים בכם. שמרו עלינו, עושים עבודת קודש. אנחנו נמצאים כרגע בחדר לידה ומאחלים לכם המון המון הצלחה. טוב, היות ואנחנו יודעים למי את באמת מתגעגעת כשאת מגיעה הביתה, אז יש פה כמה שרוצים להגיד לך בהצלחה חוץ ממני וממאיה. אז תקווה מוסרת בהצלחה, וגם שוגי, וגם בל שם, שלא רואים, וג'ון ג'ון שיצא. אופירי שלנו, יקרה, אהובה, מוכשרת, רגישה, מאחלים לך המון בהצלחה, עם סיום המסלול. גאים בחד השמיים, יודעים שבשבילך באמת אין דבר שהוא בלתי אפשרי. שאת מציבה לעצמך מטרות כבר מגיל צעיר וכובשת אותם. בהצלחה רבה. אנחנו גאים בך, כבר אמרנו, אוהבים המון, שולחים נשיקות, נתחבק בשבוע הבא, ואת מקסימה, ואת לוחמת אמיתית, שיהיה לך סוף שבוע רגוע. ביי ממי. לילוש מהממת, אנחנו מברכים אותך על סיום מסלול, מאחלים לך כל הטוב שבעולם. כן, קדימה, מי עוד מברך אותה? בהצלחה. אוהבים אותך. גל, בהצלחה במסכם. מאחל בהצלחה במסכם מסלול. בהצלחה לכל החיילים, בהצלחה במסכם מסלול, אוהבים ומתגעגעים לבן אטיאס. בהצלחה. תגיד בהצלחה. מאחלים בהצלחה לגדוד המסכן, אוהבים אתכם, לבן אטיאס בהצלחה, מאבא ואמא אוהבים אותך. אוהבים אותך. איתי, אח שלי היקר, אוהב אותך, יא מלך. כמו שכל החיים אתה נותן לי כתף תומכת, תדמיין שכל המסע נמרים אותך על כתפיים. אוהב אותך, אח שלי, בהצלחה ושרק תצליח, ואיך שתסיים, נשתף או שהוא נעשה בלגן. אוהב אותך, אח שלי. איתי, הגבר, מזל טוב לסיום המסע. אוהבים אותך עד השמיים. איתי, אח שלי, אוהב אותך, מתגעגע. בהצלחה, גאה בך. יאללה, תצליח, אוהב אותך, אח שלי. איתי המלך, בהצלחה, אני גאה בך, ואתה תותח, ואני בטוח שאתה תצליח עוד ועוד ועוד. ומקי! בהצלחה, איתי! בהצלחה, איתי! איתי, אחי היקר, מזל טוב לסיום המסלול שלך. ידעתי שתצליח, דרך לא קלה. שתצליח בדרך שבחרת, שלא טיפול, אוהב אותך המון, אחי. גל, אהלן, מה נשמע? אני אי שם בניו יורק, מאחל לך הרבה הצלחה ותהנה, בזמן שאתה רואה את זה אל תשכח, אני כבר נמצא בבנקוק בדרך לשנגחאי,
אבל אוהב אותך ושיהיה בהצלחה. ביי. לגדוד להביא הביקה, הנה עברה שנה, סיימתם מסלול. לשקד היקרה שלנו, קודם לא היו לך אחיות, עכשיו יש לך הרבה אחיות, אז שלכולם יהיה בהצלחה. ולמאיה יש מה להגיד, מאיה? לשקד ולגדוד להביא הביקה בהצלחה. הילה לוש, בוקר טוב, רצינו לאחל לך לרגל קבלת הסיכה המון מזל טוב, אוהבים אותך, גאים בך, בטוחים בהצלחתך גם בעתיד, עלי והצליחי, ומפה היד עוד נטויה. וזאת רק ההתחלה, אנחנו מאוד מאוד אוהבים, מכבדים ומערכים אותך. הילה, אחייניתי האהובה. יפה וגם אופה, ועכשיו כבר לוחמת. הילדה שפחדה מג'וק היום שומרת עלינו. יישר כוח, אוהב אותך מאוד. עלי והצליחי, זכרי, את עדיין חייבת לי עוגיות יויו, מחכה להם, הבטחת. אז המון בהצלחה, נשיקות, אוהב אותך. ביי אחייניתי האהובה. שלום לכולם, שבת שלום לנועם וחבריו, המון הצלחה בשירות הצבאי. אנחנו, המשפחה ועם ישראל, סומכים עליכם חברים, סומכים עליכם בעיניים עצומות, לי יש משקפיים, בעיניים עצומות, ישנים טוב בלילה, מתפללים שתצליחו בכל מה שאתם עושים, ושתחזרו לחיק המשפחה, כל אחד ואחד, לאבא, לאמא, למשפחה בשלום. עם ישראל איתכם לאורך כל הדרך. חזקו ואימצו, אוהבים אתכם, בהצלחה. חיבוק ענק, אוהבים. מזל טוב על הסיכה. לא. חמת המיסה. ביחד המון בהצלחה. איילה, יפה שלי, לוחמת שלי עם שימדור, איך אני גאה, אוהבת. על הדרך שעברת, באמת הפתעת אותנו, הפתעת את כולם, והוכחת לנו בעצם ולעצמך במיוחד שאת כן יכולה ואת כן מסוגלת, כי את לוחמת, לוחמת לכל דבר. אז קודם כל שיהיה המון המון בהצלחה בהמשך דרכך, חווי את כל השירות כחוויה אחת גדולה ומעצימה, מתגעגעת אלייך המון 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 המון, אוהבת איתך לאורך כל הדרך. נשיקות, יפה שלי, אנחנו נתראה בקרוב, אוהבת אותך ממוש.